האם ישנה אפליה של המכללות הטכנולוגיות בדרום לעומת המכללות האקדמיות? בעקבות מבצע צוק איתן העביר המועצה להשכלה גבוהה באמצעות משרד החינוך סכום של 6 מיליון שקלים למוסדות ההשכלה האקדמיים בדרום, אוניברסיטת בן גוריון ומכללת ספיר ואחרים, כספי סיוע לסטודנטים. אבל לעומתן המכללות הטכנולוגיות להנדסה בדרום, שמצויות תחת פיקוח ובקרה של משרד הכלכלה, דרך המכון הממשלתי להכשרה בטכנולוגיה ובמדע, ובהן המכללה למנהל באשדוד, המכללה הטכנולוגית בבאר שבע, המכללה האזורית באשקלון ונוספות, הן לא זכו ולו לשקל אחד סיוע. ערב טוב דוקטור יוכבד פנחסי אדיב, יושבת ראש פורום המכללות הטכנולוגיות. ערב טוב, אני גם יושבת פורום מכללות טכנולוגיות, ואני בעצמי מנהלת אמנם מערכת אחרת, את המכללה הטכנולוגית באריאל, אבל כולנו ליבנו עם מכללות הדרום. Mm-hmm. והאחריות היא של כולנו לסגסוג ולהצלחה של הסטודנטים. ואני מניח שאף אחד לא יתווכח איתך על זה, אז מה קרה? איפה, בין אילו כיסאות נפלתם? תשמע, אנחנו כבר כמה שנים נופלים באותם כיסאות. זה התסמונת הידועה שלמעשה במדינת ישראל קיימים שני סוגים של סטודנטים. סטודנטים מסוג א', שהם סטודנטים ששייכים למערכת האקדמית שתחת מל"ג, שדואגת במסירות לסטודנטים שלה ולתקציבים לעולם התוכן שהאוניברסיטאות והמכללות האלה מנהיגות, לעומת המכללות הטכנולוגיות, שלצערנו, לסטודנטים שלנו, אין אבא ואימא. איך יכול להיות שקיימים במדינת ישראל סוג שונה כזה של סטודנטים, שלמעשה בסופו של דבר לומד את המקצועות החשובים, ויתעל את גלגלי התעשייה להצלחה, והנה, הם. חיים במכללות בדרום, ספגו את אותה אש, חלקם בצו 8, מכללות הפסיקו מלפעול, סגרו אותם מתוקף הוראה של פיקוד העורף. ומכללות הדרום למעשה נענקות היום לא רק בתקציבים מועטים שמאפיינים את כלל המכללות הטכנולוגיות בארץ, אז עוד יותר הם ספגו את המכה החזקה עם המלחמה הזו. אז רגע, בואי נעשה סדר במספרים. קודם כל, כמה תלמידים בכלל בארץ לומדים את המקצועות האלה, מקצועות ההנדסאים והטכנולוגיים במכללות האלה? המכללות הטכנולוגיות שמאגדות את לימודי ההנדסאים הבוגרים כוללות, המספרים הם קצת משתנים, אבל מדברים על כ-25,000 וכמה מתוכם באזור הדרום? אפשר נחלק את הארץ בגדול, אנחנו נגדיר שליש בדרום, שליש בצפון, שליש במרכז, אפשר לחלק את הארץ. כלומר, נניח 7,000 או 8,000, זה פחות או יותר סדר גודל, אתה אומר? קצת פחות, המרכז מתחיל הרבה יותר, אבל עדיין זה לא הנושא. וכמה מתוכם גויסו? אין לי מספרים מדויקים. אנחנו מדברים על מספר מאות של סטודנטים שגויסו מכלל המערכות. אני לא יודעת בדיוק כמה מכל מכללה גויסו. אנחנו נראה את זה רק אחרי שלמעשה הסטודנטים האלה יחזרו הביתה. אבל הנושא הוא למעשה לא רק מי שגויס, אלא גם מי שספג את המלחמה הזו ואת הרעשים שבעקבותיה. האם אלה שגרים באזורים הללו, אם אלה שלומדים והיו צריכים לחזור הביתה אבל דאגו לחברים שלהם, עם אלה שהתגייסו ואחרים דאגו להם. זאת אומרת, זה מכלול שלם של אנשים שנמצאים בקאוס של מלחמה. כאשר אנחנו נמצאים, אנחנו נזכיר באמצע תקופת בחינות. במשרד הכלכלה מתקיימות גם בחינות חיצוניות שהן ממלכתיות לכל הארץ. כל זה נדחה. בימים הללו הבחינות האלה מתחדשות. אבל אנחנו צריכים לזכור שהמכללות האלה, כלל המכללות והמכללות הללו במיוחד, כרגע צריכים לתת עוד שיעורי עזר ולתפעל את כל המערכים האלה מחדש. יש להם הוצאות משלהם, רישום שנפגע למכללות הללו. כל התהליך הזה נפגע. אותו פיצוי שקיבלו המוסדות האקדמיים בדרום, ואתם לא קיבלתם, נועד למעשה לתשלום הוצאות נוספות בשל המצב. בהחלט. איתנו בכלל אף אחד לא דיבר. תראה, אנחנו לא ישבנו בשקט. הפורום הוציא מכתב פנייה לשר הכלכלה ולשר האוצר, עוד לפני שבכלל היו איזה שהם רעשי רקע והתרענו. אנחנו מבקשים סיוע למכללות הדרום. אנחנו יודעים שאנחנו נגיע לכאוס שאומר שהמכללות הללו לא יוכלו לתפקד ולא יוכלו להביא למעשה את הסטודנטים האלה לקו הסיום. בואו, אנחנו מבקשים לכם כבר להיערך לאיזשהו סוף של סיוע. להפתעתנו הרבה אף אחד לא ענה. אבל לאחר שבועיים התקבל מכתב בקולות רמים בתקשורת, בשמחה גדולה של השר פירון, שר החינוך, ושר האוצר, שהם מעבירים 6 מיליון שקלים לטובת המוסדות האקדמיים בדרום. אז עכשיו אני שואלת את השאלה,
אז מה קרה פה? כלומר, אתם התלוננתם שאתם, אתם, כלומר, המכללות הטכנולוגיות, תזדקקו לסיוע, ומי שנהנה מסיוע זה המוסדות האקדמיים. זה ללא שום קשר, פשוט אף אחד, בעצם, אני אגיד לך את המילה, במילה הכי חדה שיכולה להיות, אף אחד לא סופר את מכללות הטכנולוגיות. לא ברמת התקציב, לא ברמת המעמד, לא ברמת איך מנהלים מערך של מכללה, לא, אף אחד לא שואל את השאלה כמה כספים באמת מגיעים למכללות הללו. תראה, אנחנו כרגע נמצאים תחת איזשהו סוג של הסכם שנחתם עם המדינה. ההסכם הזה הוסיף עוד איקס שקלים למערכת הזו. אבל בואו נגיד את האמת, זה אפילו לא עשירית מהתקציבים שמקבלת המערכת האקדמית. אנחנו ממש לא שם. אז על אחת כמה וכמה, בעולם כזה, וכרגע בשלבים של כאוס, שבו הסטודנטים שלנו נאנקים, כאשר הם לומדים תחת המכללות הללו, אז לא זכאים לשיעורי עזר, ואף אחד לא מתגמל את המערכות האלה שהיו סגורות למשך חודש, שלא לדבר על פצצות שנפלו עליהם עוד קודם, הסכנה שבעצם התקיימה כל הזמן, מה קורה פה? למה הם כן ואנחנו לא? אני, חוק זכויות הסטודנט שדיברנו עליו בתוכנית הזאת לא אחת, ובאמצעותו גם עכשיו מסייעים לכל הסטודנטים שגויסו או נמצאו בעורף המותקף, לא חל על הסטודנטים שלכם? אותן זכויות לא מגיעות להם? תראה, התאחדות הסטודנטים מעורבת מאוד במהלכים. אני חייבת לציין לטובה באמת את כל המהלכים שעושה התאחדות הסטודנטים. מורי רשתיק בראשה, ועוד חברים טובים שבתוך המערכת. לא כל החוקים מתקיימים על כלל הסטודנטים. אנחנו פועלים לטובת הסטודנטים שלנו, פורום המכללות פועל לטובת הסטודנטים שלנו, אנחנו מבקשים מהרגולטור שלנו להקל כמה שאפשר, אבל המערכות האלה מעט בנויות אחרת, ולצערנו הרב לא תמיד כלל החוקים מתקיימים. שוב פעם, עוד איזושהי תקלה במעמד של מערכת אקדמית, עם הזכויות שלה, לעומת מעמד המכללות הטכנולוגיות, ואנחנו כפורום נתקן את האיוולת הזו. זו איוולת שנמשכת שנים המדינה, והמטרה שלנו היא להשוות את המעמד של המכללות האקדמיות לטכנולוגיות. יותר נכון, את הטכנולוגיות למעמד של האקדמיה. וממש לסיום בקצרה, והיה ולא תקבלו סיוע כספי כרגע, יהיו לזה השלכות על יכולת המשך העבודה שלכם? תראו, המכללות כרגע נענקות גם ככה בכספים מועטים. בואו נגיד את האמת. אנחנו רוצים להוציא כוח אדם טוב לתעשייה. הרגע הסטודנטים שלנו, בייחוד, בואו נגדיר זאת בדרום, נמצאים בפער לימודי גדול מאוד. הם לא סיימו את השנה שלהם כמו שצריך. הם זקוקים לשיעורי עזר. המכללות האלה צריכות לקרוא למרצים מהבית למקום העבודה ולשלם להם עבור השיעורים שהם צריכים לתת. הסטודנטים צריכים להיבחן לבחינות. כל המערך הלימודי נפגע. מישהו צריך לעזור להם לשקם את עצמם. כן, והנה, קולך נשמע כאן, אנחנו נקווה שיהיה מי שמאזין ויתקן זאת. תודה רבה, דוקטור יוכבד פנחסי אדיב, יושבת ראש פורום המכללות הטכנולוגיות. תודה רבה, ואני בהחלט קוראת לשוויון. אני קוראת לשוויון בין המכללות, אין סטודנטים סוג א' וסוג ב'. תנו לכל הסטודנטים במדינת ישראל אותו מעמד. תודה, אנחנו נעבור לעדכון חצי בירושלים. אופן עכשיו, בבקשה.